כן, ואנחנו עוד על רקע מתיחות בהר הבית בהמשך לפיגוע הזה, בשיחה עם השר איוב קרא מהליכוד. שלום, ערב טוב לך. שלום רב. שר קרא, אתה מתבונן על מה שמתרחש על הר הבית וסביבו מאז יום שישי, האם לא הגיע הזמן לערוך חשיבה מחודשת עם הירדנים על ההתנהלות במקום בעקבות האירוע הזה? אני חושב שכן. גם צריך לחזק את כוחות הביטחון, את ראש הממשלה והשר לביטחון פנים, שלדעתי מבינים את זה היטב. ואני מעריך שבסופו של דבר, לשם שינוי, פחות ידבר אלינו מהריבון, יותר ידבר אלינו הביטחון. וצריך לעשות שיהיה ביטחון לכל המבקרים שם, בטח לאזרחי ישראל. ועד היום התחשבנו יותר בריבון. אין לנו בעיה עם הריבון, אבל אנחנו צריכים ביטחון, וצריך לשים מכשור שיבדוק לדעתי כל אחד, כולל לבדוק בלב ליבו של הר הבית כל דבר שזז. לב ליבו של הר הבית זה אומר גם בדיקות ביטחוניות במסגדים? לדעתי הבדיקות יהיו בכניסות. כן. וצריך להבין שמכשור יתאים לבדוק אנשים שנכנסים למתחם הר הבית, ועם כל הכבוד שיש ריבון, אנחנו מקבלים את זה, אין לנו עירור על זה, אבל יש לנו אזרחים ושוטרים וכוחות הביטחון שבהחלט צריכים ביטחון. ריבון, אין לנו בעיה. ביטחון, יש לנו בעיה ואנחנו נתקן אותו. אוקיי, השר קרא, ראינו בסוף השבוע עוד ביטוי לברית הדמים בין היהודים לביניכם, אחינו הדרוזים, אבל אולי דווקא אירוע מהסוג הזה, זאת הזדמנות לדבר גם על הכיפוח ועל העובדה שמי שמגינים בגופם ובחייהם על ביטחון המדינה, הם לא תמיד אזרחים שווי זכויות בכפרים, ביישובים שלהם, ואנחנו רואים את הפערים לצערנו. לדעתי, הממשלה הנוכחית עשתה רבות, זה לא מספיק, אבל יש פערים של הרבה שנים ותמיכות שחסרים, שהיה צריך שיהיה לטובת הציבור הזה. לדעתי, בשל חקיקה, בשל חוסר הבנת הנולד, יש להם בעיה קשה, ויש בכפרים שבעצם בעיקר בנושא בנייה לחיילים משוחררים, בתעסוקה, בדברים אחרים. כן. והחוק מונע שינוי לטובה, רלוונטי, בעניין שלהם, ועל זה אני כועס מאוד שכל פעם שאנחנו יוזמים משהו, מתחילים לדבר על עיקרון השוויון, ואז מי שתורם ועושה ותומך בביטחון ישראל, יוצא שעיר לזלזל. כאילו עיקרון השוויון יותר חשוב מהעיקרון של החובות, שוויון בחובות. אוקיי, השר איוב קרא, תודה רבה לך על הדברים. תודה גם לכם.